ערב טוב לכם, פסח עבר, אנחנו כאן באולפן, אני לא יודע אפילו איך קוראים לתוכנית שלי, ריקלין ושוט, או עדיין מנצחים יחד בערוץ 20, כי יש תחושה שאנחנו, איך נגיד יוסי פוקס? מתקדמים. מתקדמים, אפילו מותר לומר שיכול להיות שעשים מאחורינו? אני מקווה. ערב טוב ליהודית ליזרוביץ', פרסומאית, תושבת מצפה יריחו, גדלת בפריז. נכון. תגידי את המשפט בצרפתית. קסקי בובולי כשבודית. קסקי, מה אתה רוצה שאני אגיד? בדיוק. אפה, מה את אומרת על המצב? טוב, נראה הולך למקום טוב. בארץ הכי טוב בעולם, זה בטוח. זה נכון. זה בטוח. תסבירי לי, למה מצד אחד יש תחושה של היסטריה, רוצים לעשות עוד סגר ועוד עוצר, ומצד שני הנתונים, אני שואל את שלכם, תראו, מספר המונשמים, שזה בהתחלה הייתה הדאגה הכי גדולה. ממש. הוא עכשיו בסביב 140. אם הייתי אומר לפרופסור ברבש או לכל אחד לפני חודש וחצי, שמספר המונשמים עם 140, הם לא היו מאמינים לי. הביאו כמויות של מכונות הנשמה. לא, זה, אני לא אומר את זה, אני חושב שזה טוב שעשו. בכל התרחיש הקיצוני ביותר. זה תמיד. Better safe than sorry, אומרים האמריקאים. אבל זה מאבד את רמת האמינות. כי כשאומרים לנו הסגר, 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 ואוקיי, אנחנו חודש כבר בהסגר, ושבוע אני מפחדת לעבור מחדר לחדר, כאילו המצב רק הולך ועולה. ובעצם אחר כך קמה בבוקר ואת רואה בידיעות אחרונות, זינוק בבית שמש, אחד מתוך 9 בבני ברק, כאילו נותנים לך הרגשה של קטסטרופה, קטסטרופה, זה מאבד תעמידות, אז הסגר הזה לא עובד בעצם. או שאם הוא עובד, היינו צריכים לראות שהמצב הרבה יותר טוב. אני גם לא מבין, אני חושב שהעניין הוא דיפרנציאלי. זאת אומרת, אני חושב שבמקרו, מדינת ישראל באמת הצליחה, הבידוד, ההסגר, הביא למצב טוב הרבה יותר ממה שחשוב ממנו, אבל בפועל יש אזורים נגועים יותר, ולכן יצטרכו להסיר או להרים סגרים לפי מקום. נקודתי. אין ברירה. טוב, יוסי, בוא נעבור לנושא המשפטי שלנו. תראה, אתה משפטן ואתה פרשן ידוע ומוערך. אתה מומחה למשפט חוקתי ומנהלתי. תגיד לי, איך זה יכול להיות שאני שומע את הצדדים שמתדיינים, גם הליכוד וגם כחול לבן, הם בעצם מנסים לסגור את הפרצות, מול בית המשפט. זה נדמה שהם ביניהם כבר הגיעו לרוב להסכמות. זה נכון. מה הולך פה? תראה, מה שקרה בפועל זה שבגץ, בשונה מכל ערכאות מקבילות בעולם, ששם צריך שהמחוקק ייתן סמכות, ואז יש לרשות השופטת סמכות לפעול, לומר את דברה. במדינת ישראל בעצם בגץ נוהג בצורה הפוכה. כל מה שלא נשלל ממנו במפורש, הוא מוסמך לדון. גם אם אין שום בסיס חוקי לעניין. מה שזה גורם, שאי אפשר היום להביא חוק בכנסת, כי כולם אומרים, זה עובר בגץ או לא עובר בגץ. אי אפשר לקבל החלטת ממשלה, עובר לא עובר בגץ, ועכשיו אי אפשר להגיע להסכם קואליציוני, משום שיש חשש שבגץ יתערב, בניגוד לחוק יסוד, ויקבע שחבר הכנסת בנימין נתניהו, שקיבל אולי למעלה מ2 מיליון מצביעים, בסופו של יום, לא יכול להרכיב ממשלה, בניגוד לחוקי יסוד. החשש הזה הוא הדבר היחיד שמעכב היום את החתימה על הסכם קואליציוני. זה דבר אמיתי. ואיך במערכת הפוליטית מתייחסים לזה? אז שוב, למיטב הבנתי, הפתרון שהציע יריב לוין, פתרון הגיוני, שבמידה ובגץ מתערב ומונע מנתניהו להרכיב ממשלה, מטעמים משפטיים, הולכים לבחירות, כי סך הכל העם רצה את נתניהו, העם בחר, הוא קיבל יותר מנדטים בצורה משמעותית מכל מפלגה אחרת. הבנתי שבהתחלה הייתה היענות לזה מצד כחול לבן, אבל אז הופעלו לחצים, והם אימו עליהם שהם בעצם מסייעים לנתניהו למהלכים עוקפי בגץ. וזה מה שתקע את העניין. עכשיו, אם כבר הזכרנו את יריב לוין, אולי נאמר עוד דבר, במשך 7 שנים, מ-2013, בכל מיני הזדמנויות, חוק ההסדרה, כל מיני דברים מערכתיים שהגיעו לבגץ, יריב לוין דחף לכך שהדיונים יהיו פתוחים לציבור. הציבור יוכל להשתתף בהם. ובגץ התנגד לאורך כל הדרך, אגב, במקרים שהיה מאוד לא נוח לבגץ מול הציבור, על עצם זה שהוא דן בזה. עכשיו, מעניין שפתאום בסיפור הזה של השב"כ, יש תחושה, באמת, זה חדירה לפרטיות וכו'. אני לא מדבר איתך, אני לא מדבר איתך אפילו על העניין של שמירת המרחק. אני לא יודע אם אתה יודע, פורסם היום גרינסייק בגלובס פרסם, שבזכות האיכון של השב"כ, 4,600 מקרים, אנשים הוכנסו לבידוד. אני רוצה לדבר על זה עם עדי כרמי, לשעבר בכיר בשב"כ. ערב טוב לך, עדי? כן, שומע. אתה עקבת אחרי הדיון בבגץ היום לגבי שב"כ, כן, להפעיל כן. אותו או לא להפעיל אותו, מה אתה אומר? כן, תשמע, הסוגיה הזאת היא מאוד מאוד מורכבת. חייבים להעביר שהשבק באופן עקרוני הוא לא עוקב אחרי האנשים, הוא בעצם משתמש
בכלי שלו לגבי נתונים, דאטה, נתוני דאטה. הוא בוחן מספרים, הוא בוחן את הנתונים, והתוצאות הן מצוינות. האם להחמיר עם הדבר הזה? צריך לבחון, א', את הדרישה של, להמשיך עם הדבר הזה, א', צריך לבחון את הדרישה של משרד הבריאות ולהגיד כמה הוא עוזר בנוגע של מניעת התפשטות הנגיף, ואנחנו מבינים שלמעלה משליש מהחולים הותרו בסיוע האמצעים של השבק, והשאלה השנייה, האם להחמיר עם השימוש, וכאן אני חושב שגם השבק, לצורך העניין, אני לא מאמין שהוא היה רוצה להיכנס לפרטים בנוגע לאנשים ובנוגע למעגלים של התחברויות וכדומה. רגע, עדי, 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 רגע, נדמה לי שדיברו על הסביבה. להכן, עברו בהתחלה אנשים ואחרי זה רוצים לדבר על סביבות של שכונות וערים. עכשיו תראה, אתה אומר שליש מהחולים הותרו על ידי איכון השבק. זה אומר שהשבק, ואני לא אחד שמשתגע על השבק, הציל כנראה הרבה חיים של אנשים. השבק חד משמעית, אומרים את זה משרד סדצקי, אמרה את זה היום והתבטאה בעניין, למעלה משליש מהחולים הותרו על ידי שבק, ועל ידי כך שהם הוכנסו להסגר, ההתפשטות דרכם לצורך העניין נמנעה. אבל כאן יש גם את היכולות של השבק מעבר, ולעניות דעתי, היכולות שלו באים על מנת להציל חיים. אנחנו מסתכלים על התופעה של התפשטות הנגיף ומה היא עושה, כמה מתים יש לנו, כמה אנשים נמצאים במצב קשה. והשאלה, האם להמשיך עם הכלים של השבק, זה באמת מציל חיים? אם התשובה לפה היא חד משמעית כן, אז במתכונת הזו שהשבק לא עוקב אחרי אנשים, אני מדבר על שימוש בנתוני דאטה, על מנת לסייע לאנשים להבין שהם צריכים להיכנס לבידוד, זה דבר אחד. מעבר לזה, אני חושב שאסור לנו להשתמש בשבק, כי צריך גם לשמור על הממלכתיות שלו ועל המיקום שלו כגוף שמשתמשים בו רק במקרה חירום. השאלה אם אנחנו נמצאים עדיין במקרה חירום בנוגע להצלת חיים, ואני כבר לא כל כך בטוח, אנחנו נכנסים לאזור של מידתיות, לאזור של, נקרא לזה, ריסון כוח מסוים, לאזור של האם צריך להטיל ספק, האם האמצעי הזה באמת צריך להמשיך איתו, כי בסופו של דבר אנחנו גם מדינה דמוקרטית, וכאן צריך לתת את הבלנס, ובשביל זה יש גם את בית המשפט, כי כמו שאתם יודעים, השב"כ פועל תחת בקרה מוחלטת, גם של הפרקליטות, גם של ועדות הכנסת, הוא לא עושה שום דבר שלא בשקיפות מלאה, ואני חושב שאנחנו הגענו לנקודת זמן שיצטרכו לעצור באיזשהו שלב את השימוש בו, ולתת לו להמשיך בייעוד שכולנו מכירים, וזה סיכול של טרור וחתרנות. עדי קרמי, לשעבר בכיר בשב"כ, תודה רבה לך. יוסי, מה אני רוצה להתייחסות קצרה לעניין הזה. ראשית, צריך להתבונן מי הם העותרים. שאתו, העותרים הם אנשי שמאל מובהקים. הסיפור פוליטי לחלוטין, אפשר היה לחשוב. לא, אבל רגע. לא, לא, אני אומר במקרה הזה. יוסי, אבל רגע, אני אסביר. אנשי שמאל גם יכולים לצעוק. אם אנשי שמאל אומרים, אנחנו פוחדים שהשבק יעקב אחרינו. לא, אני רק אומר שזה לא מה שרציתי לומר זה. זה אותם עותרים, עורך דין שחר בן מאיר ואחרים קבועים, שהם בעצם הם ידידי בית המשפט, הם לא רק זה, הם אופוזיציה קבועה של ממשלת נתניהו, בכל סוגיה חוקתית או חוקית שעמדה על הפרק בשנה האחרונה הם עתרו לבגץ. אגב, גם בעניין הזה הם מודעים לזה, שזה מציל חיים, הם מנסים להתחכם ולומר שהממשלה, בגלל שהיא ממשלת מעבר, זה בעיה שהיא מתקנת תקנות לשעת חירום, וכולי. לא אכפת להם את תוצאות, העיקר לנגח את הממשלה? התשובה היא בין, כשרואים מי העותרים, התשובה היא כן. אגב, אף אחד לא רוצה שהשב"כ ייכנס לפרטיות של אדם מעבר לצורך, אבל כמו שרואים פה בנתונים, זה מציל חיי אדם. אני חושב שגם זה שכמו שאמרתי בתחילה, בגץ נכנס לכל דבר, אוהב את זה,
אבל לא, דווקא הוא... אני רואה שיש פה את היתרון של ה... של ה... קודם כל שנעשה פה דיון. לפני, דיון, דיון על זכויות אדם. לפני זה בבגץ, הכל ברור, שולפים לך מהשרבול. לנערי הגבעות אין זכויות, ולבני מיעוטים או מחבלים או רוצחים וזה, יש את כל הזכויות. פתאום יש אפשר לדון על זה, אפשר לדבר על זה, אז בואו נדון על, על, על עוד נושאים שעולים על הפרק, כאילו פתאום, ו, ועוד פומביים, ועוד הם פותחים את זה לכולם, ועוד אפשר אגב, לראות שימון, את הדברים. אגב, שימון, מה שאומרים, אני, לא, אני מסכים, הם יהיו בבעיה מאוד גדולה, שירו את הפומביות של הדיונים. רציתי לומר שהיו, אני הייתי לא מעט בדיונים שהיו קשורים להתיישבות יהודה ושומרון, הלוואי שהציבור היה שומע דברים שנאמרו על ידי אהרן ברק, או שופט חשין המנוח, אני אומר, זה היה משיג הרבה עבור המאבק שלנו, הרבה יותר מאשר דברים אחרים. אני רוצה ברשותך להוסיף עוד נקודה שקשורה למה שקורה עכשיו בהסכם הקואליציוני ובבגץ. שהרי כרגע המנדט עובר לכנסת. נכון. לא נתרס. אגב, אני לא מבין למה הוא לא עובר לנתניהו. אגב, נכון. אני חושב שהנשיא ריבלין פה מתנהג בצורה... לא, זה תמוע. לא יכבד את כלל המשחק. העניין הזה תמוע, אגב, כי הוא פעל בדיוק בצורה הפוכה בהקשר כשהיה לגנץ פחות. אבל לא, אני לא מדבר על זה. אני אומר דבר מעניין. אני אומר זה לטובה, ואני אומר במשפט אחד מדוע. בגץ, כל המחשבה שהוא יתערב ויקבע שנתניהו לא יכול להרכיב ממשלה כי יש לו כתב אישום, הרי זה לא מעוגן בשום חוק יסוד וכו', אבל אותרים, אותם אותרים אגב, אותם אותרים שדיברנו עליהם קודם, הם עתרו כבר כמה פעמים, זרקו אותם 3 פעמים מהמדרגות על עתירה מוקדמת, אבל עתירה מוכנה כל הזמן. על מה הם הלכו? על זה שמותר לבגץ לבחון את שיקול דעתו של הנשיא. נכון? נכון. ברגע שזה חוזר לכנסת, ו-61 ח"כים מגישים בחתימותיהם פנייה לנשיא שהם רוצים את נתניהו, זה כבר לא שיקול דעת של ריבלין. נגמר הסיפור. זה אפרופו מה שבגץ פסק רק לפני מספר שבועות. 61 חתמו שיו"ר הכנסת חייב לקיים הצבעה. חייב. אז ה-61 עם אותם 61. בגץ לא יכול להתערב בזה. יוסי פוקס, אתה נשאר איתנו, גם את יהודית לזרוביץ'. אנחנו תכף נשוב. אנחנו ממשיכים במנצחים יחד בערוץ 20. ערב טוב ליאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. ערב טוב, שמעון. מה נשמע? מה שלומנו? האמת שיש הרבה מתוחות. כבר משעה 3 ישיבת שרי קבינט הקורונה יושבים במשרד ראש הממשלה בירושלים ומתקשים רגע, לצעת... רגע, עזוב את השרים. אני רוצה לשאול אותך קודם כל על... תראה, אני חושב שהממשלת ישראל נקטה הצעדים נכונים. אני חושב שתמיד... איך אומרים, better to be safe than sorry, עדיף להיזהר, וטוב כל מה שעשו, ואני חושב שנתניהו וברסי וכולם, שיחקו אותה, אוקיי? אחרי שאמרנו את זה, אני זוכר את פרופסור ברבש, מספר לנו על 100,000 חולים, ובעיה עם אלפי מונשמים, אני לא מבקר את זה, אני רק שואל, אני רק אומר, ברוך השם, אנחנו לא שם, מה זה אומר? זה אומר שתוצאות ועדת החקירה כבר היו, נכתבו כבר מראש, נתניהו והמערכת הפוליטית אשמה, אם היה כצעקתה, זה כן, מה שמים שם יותר מדי. לא, לא יאיר, אני לא עושה את זה, זה ברור. ברור שאי אפשר לצאת ראש מזה, אני שואל לך עובדתית, מה קרה? הרי דיברו על האקספוננט, מעניין אותי באמת כסקרנות. אני אומר שוב, לדעתי, ממשלת ישראל נהגה נכון. מעניין אותי, למה זה נבלם פתאום, מה קרה? זה אומר שהצלחנו. פשוט הצלחנו, okay. ידענו לעצור את הדברים בצורה הנכונה, בזמן הנכון, ולעצור את ההתפשטות של הקורונה, אבל החגיגה הזאת, ובאמת מגיע לנו לחגוג, אפשר אולי להרים כוסית בבית, במשפחה המצומצמת, אבל אנחנו אף לא יודעים האם ההקלות של הסגר, האם מה שנעשה היום ונחליט היום, בעוד שבועיים התוצאות לא יהיו הרות אסון. יאיר, מותר לומר, יאיר, מותר לומר, ואני חושב ככה, ששיא ההתפרצות מאחורינו, בעונה הזאת? תשמע, ביום שישי האחרון דוברת ארגון הבריאות העולמי אמרה ששיא ההתפרצות עוד לפנינו. אנחנו עוד לא חווינו את ההתפרצות המלאה בשלב הזה. כן, זה מה שהיא אמרה, והיא אמרה שגם אנחנו לא צופים, ארגון הבריאות העולמי לא צופה שהיקום, העולם יצליח למצוא חיסון לקורונה ב-12 חודשים הקרובים. בשנה הקרובה, נכון. כך שאני חושב שמוקדם מדי לחגוג ולומר ששיא ההתפרצות לפנינו. אני שומע את הקולות ואני מבין את הקולות. תראה מה קורה בחוץ. בחוץ יש תחושה מלפני יומיים בערך. עם ישראל לדעתי אומר, חברים, הבנו, בואו נרגיע, ויש תחושה קצת של התרופפות. בואו נגיד את האמת.
תשמע, את הקולות השמחים של הילדים אני שומע כאן מהחלון מחוץ לבית שלי, וזה כיף ונחמד לראות סוף סוף ילדים עושים לשחק כדורגל בחוץ, קצת אווירה משוחררת יותר, מסעיות המימונה מסתובבות כאן בכל העיר, אני באקו ומנגנות וכולם שמחים ויוצאים מהבתים, אבל התמונות הללו מאוד מאוד מדהיגות, כי הן מספרות סיפור על עם ועל ציבור נרחב שעד היום נשמע להוראות והיה מוכן לעמוד בהנחיות הסגר הללו ומרגיש שחונקים אותו. עכשיו, קשה לי לבוא ולומר, תשמע, הממשלה חונקת אותנו, את האזרחים, משאירה אותנו בבתים והגיע הזמן לשחרר. לכל החלטה של שחרור היא יכולה להיות הרעת אסון, ולכן כולנו שומעים את הקולות שאומרים לשחרר עכשיו או מערכת החינוך והכל, אבל במשרד הבריאות שבסופו של דבר הם שנושאים את האחריות שלהם לאירוע הזה או פי על מערכת החינוך לדוגמה, שאין בכלל מה לדבר לפני חזרה לספטמבר, למרות ששר החינוך פרץ אומר, בואו נחזיר אותה כבר ביום הראשון הקרוב, לכיתות א' עד ג'. אני מאוד מאוד קשה לדעת, אני חושב שכולנו, שימון, בשבועות האחרונים בתקשורת, יודעים בעיקר לדבר בסימני קריאה. אנחנו לא יודעים לשים סימני שאלה, כל דבר הוא בסימן קריאה, מה צריך לעשות. מלחמת לבנון שנייה, אני אקח אותך לאחור כמה שנים, עמדנו כולנו, אתה יודע, כל הפסנאי יכול להיות רמטכ"ל ויכול להשיא עצות לרמטכ"ל, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להיות קצת צניעות. אנחנו לא מבינים באפידמיולוגיה, אנחנו לא מבינים בבריאות הציבור, אנחנו מבינים ממה שאנחנו רואים לנוכח עינינו. אז אתה יודע מה, אני מסכים איתך, אז ועדת השרים... זה עולם קטסטרופה. אוקיי, אני הולך איתך, אז ועדת השרים שמתכנסת, היא כן מבינה באפידמיולוגיה? איך היא... אסטרטגיית היציאה, כמו שקוראים לזה, מה היא הולכת לעשות? יש כמה כיוונים. ההבנה היא שצריך לשחרר את הציבור, גם כי אין ברירה, אנחנו רואים מה קורה ברחובות, וגם כי אותה עלייה אקספוננציאלית, עלייה כל כך שחששנו ממנה, הפכה להיות מעריכית, נשלטת. זה כמו בריכה, שברגע שאנחנו יודעים לשלוט על מספר החולים שנכנסים בתוך הבריכה, אפשר לשלוט במערכת, ולכן אפשר קצת לשחרר. אבל אין ספק שזה יהיה משפך. כמו שהתחלנו את ההתרה של האירועים, מ-5,000 ל-1,000, ל-100, ל-10, ל-0, ככה אנחנו נעלה אולי ל-2 ול-10 ול-20 ול-100, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לצפות לעלייה מיד לחזרה לשגרה, זאת תהיה חזרה מאוד מאוד מדורגת לשגרה וגם נשלטת, זאת אומרת, שהיום נעשה משהו דרגתי, נחכה שבועיים לראות את התוצאות, ואם נבחין כי טוב, ואנחנו מצליחים לשמור על המגפה בפרופורציות שאנחנו רוצים לשלוט בה, ולא להביא לתחלואה גבוהה מדי במספר החולים הקשים ובמספר ההרוגים, נוכל לשחרר יותר את המשק. אבל גם צריך לזכור משהו שצריך לומר בצורה אמינה וישירה מאוד לציבור. הערב בשעה 8, 9, 10 ככל הנראה נשמע מהם הנחיות הסגר החדשות, כיצד יוצאים מזה. אבל כל מה שנשמע היום בעוד שבועיים יכול להשתנות ונמצא את עצמנו סופם בסגר קשה יותר. לא לשכוח את המסכה. תודה רבה לך וערב טוב. ואיתנו נמצא דוקטור רועי צזנה, עתידן. היי. אלן, מה שלומך? אין תלונות, מה איתך? בסך הכל סטנדרטי, אני חושב. אתה רוצה שנמשיך דיאלוג מנומס? כן, אנחנו בסך הכל בשגרה. אתה נמצא בארצות הברית, אני מבין. רוד איילנד, פרובידנס, קרוב לניו יורק. אוקיי, כתבת שבחרת את תיק המניות שלך? מכרת את כל ההשקעות שלך? כן, כבר בדצמבר. אתה לא מתחרט? תשמע, אם מגיע אסון, כדאי להתכונן אליו, לא? אוקיי, בוא נתחיל לדבר אז תכלס. מה, אתה צופה שבעצם עיקרון התחתית הכפולה, כמו שמדברים עליו, הייתה תחתית, עלינו חזרה, אתה בעצם חושב שזו רק ההתחלה? כן, כרגע לפי מה שאנחנו רואים, ועדיין רב הנסתר על הגלוי עם הווירוס הזה, אבל כרגע התחזיות מדברות על כך שאנחנו לא עומדים להשתחרר ממנו לגמרי בשנה ואולי גם בשנתיים הקרובות. חיסון לא יהיה, חיסון לכל העולם לא יהיה עד אמצע או סוף השנה הבאה. ולכן בעצם מה שאנחנו כנראה נראה זה שמדינת ישראל לפחות תצליח, בסבירות גבוהה לדעתי, להיפטר מהווירוס בשטח שלה למשך חודש, חודשיים. וכל עוד אנחנו, אבל אז אנחנו ניכנס בעצם לעולם חדש, שבו אנחנו נצטרך לשמור על הגבולות שלנו כמה שיותר סגורים, כמה שיותר, בצורה כמה שיותר קפדנית, כדי שהווירוס לא יחזור. בוא, אני רוצה להתחיל איתך מההתחלה, בסדר? תגיד לי. בבקשה. הווירוס עצמו מהונדס,
כי פוקס ניוז פרסמו איזה משהו שזה יצא מאיזה אינדוס ביולוגי של הסינים. נכון או לא נכון? ממש לא נכון, עד כמה שאנחנו יכולים לדעת. בסבירות גבוהה זה לא נכון, אלא אם לסינים יש טכנולוגיה שלאף אחד בעולם, כולל ארצות הברית, כולל רוסיה, כולל ישראל, לא רק שאין אותה, אלא אפילו לא יודעים עליה. אוקיי, כל וירוס מונדס גנטית רואים סמנים כזה עליו, לווירוס הזה אין שום סימן כזה, אין שום סיבה שהוא ימוד. אוקיי, בוא נתקדם. החום הצפוי בחצי כדור הארץ הצפוני אמור למנוע לפחות קצת את ההתפשטות של הנגיף? קצת. לא, לפי מה שחושבים, קצת. כנראה שזה לא יספיק בלי עדיין להטיל סגרים ולבקש מכולם להישאר בבתים לזמן מה. אוקיי, עכשיו בוא נלך עליך כעתידן. מה זה אומר על המקצועות שלנו פה? איך החיים שלנו עכשיו הולכים להיראות עם וירוס נגיף שמלווה אותנו בשנים הקרובות אולי? מה זה אומר? אז קודם כל אנחנו רואים כבר עכשיו את התעשיות שנפגעות, התעשייה המרכזית, היא תעשיית התיירות, תעשייה שלא צריך להסביר אפילו למה, ברור. תעשיית המלונאות, אנחנו רואים את תעשיות התיאטרון, השעשועים, הקולנוע וכדומה, גם כן סופגות מכה דומה, וכמובן תעשיית המסעדנות, למרות שהמסעדות עוברות איזושהי תפנית, ומתחילות בעצם, אלה שמצליחות עדיין לסגשג, הן אלה שעושות משלוחים. אז אלה, לא נראה צפוי שהתעשיות האלה יתאוששו בקלות, וזה לא, אגב, זה לא בהכרח דבר רע, כי מה שזה אומר זה שבעצם אנחנו יש לנו עכשיו כפתור ריסט לתעשיות האלו, אנחנו יכולים, אנחנו מחבים אותן לכמה חודשים, אולי לשנה, אולי לשנתיים, וכאשר הן יתאוששו מזה, הן יחזרו ויהפכו להיות תעשיות כבר משודרגות, יותר מתקדמות, שיאלצו לשמש בטכנולוגיות החדשות כדי לספק שירות לכולם. תן לי לדוגמה, מה זה אומר? תן לי דוגמה, רואי, מה זה אומר? לדוגמה, מסעדות יתחילו להבין שהן צריכות להתמקד הרבה יותר בלהביא את האוכל לצרכנים, ולא רק בלפתוח כמה שולחנות וזהו. אנחנו נראה כתוצאה מזה, ואנחנו כבר עכשיו מתחילים לראות שגופי הסעדה ושירותים של מכירת מזון למיניהם מתחילים להתרכז מה שנקרא last mile delivery, משלוח במטר האחרון לדלת של הלקוח. אז מתחילים לחשוב על רובוטים שיעשו את המשלוח הזה, על רחפנים שכבר עכשיו בישראל מתחילים לדבר על ניסוי שבמסגרתו רחפנים יביאו לך את האוכל עד דלת הבית. אלה דברים שלא היינו יכולים לחלום עליהם לפני כמה שנים, שיקרו כל כך מהר, אבל עכשיו אין ברירה, אז פתאום הם קוראים בכל זאת ומשנים את התעשייה. הבן שלי משתחרר מצהל, מה כדאי לו להשקיע? איפה כדאי לו ללכת? בינה מלאכותית, מחשבים, זה הדבר, אם יש לו את, כמובן את האפיניטי לזה, אם הוא מתחבר לעניין, ואם לא, אז כנראה שכדאי לו ללכת לכיוון יותר של פסיכולוגיה, פסיכיאטריה, אם אפשר, משהו של להבין את נפש האדם, כי את זה לא נראה שמחשבים... אתה יודע מה, אני רוצה לנסות ללכת איתך, דיברתי גם עם דוד פסיג על זה. תראה, הקורונה חושפת גם את מרוץ העכברים הבלתי פוסק שלנו. פתאום אנשים יושבים בבית ורואים שאפשר לחיות, לא קורה כלום, אנחנו אוכלים, אנחנו שותים, אנחנו גרים, אנחנו יותר עם משפחה שלנו. אני רוצה לדבר איתך על התפיסה, על ה... מה זה יעשה לתפיסה האנושית לגבי הריצה הבלתי נגמרת? נדמה לי שקראתי באיזה מקום שהציידים לקטים, היה להם יותר זמן פנוי מלאנשים בתקופה המודרנית. האם אתה צופה פה תפיסות רעיוניות או תנועות מחשבתיות חדשות, פילוסופיות? אני... כן ולא. בוודאי שיהיה איזשהו שינוי, אנחנו עדיין לא יכולים לחזות אותו מראש, אבל אני כן רוצה לשפוך קצת מים קרים על כל ההתלהבות, כי יש הרבה, הנה נכנסים לעידן חדש, ופתאום כולם בבית וכן הלאה. תשמע, הציידים על הקטים, כן, היה להם יותר זמן פנוי. מה הם עשו? איתו הם עשו את הדבר שבני אדם הכי אוהבים לעשות, הם היו בקשר, באינטראקציה אחד עם השני, הם נלחמו על מי יהיה הבוס, מי יהיה המנהיג, מי תהיה האישה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וזה בעצם מה שכל כך חסר לנו עדיין, אנחנו מנסים להשלים את העניין הזה דרך הזום, ואנחנו מנסים עדיין לעשות אינטראקציות, אבל בסופו של דבר, אני מבטיח לך, ברגע שהמשבר הזה ייגמר, אנחנו נצא לרחובות ואנחנו נרצה לחזור לאינטראקציה עם בני אדם, רובנו המכריע לפחות. אבל נחזור לאותם מקומות? איזה מקצועות? רואי, איזה מקצועות ייעלמו? המקצועות שיעלמו זה עדיין קשה לדעת... זאת אתה עתידן, נו.
אני אל תדען, זה מה שאני חושב על הדברים האלה, וזה לא אומר שמישהו יודע בצורה טובה. אני כן אגיד לך את זה ככה, תשמע. מישהו זורק לי פה, מגישים בטלוויזיה, רוצים להיפטר ממני. תקשיב, תקשיב לרגע. יש שתי מגמות שמסתכלים עליהן בעולם העבודה. מגמה ארוכת טווח זה אוטומציה ובינה מלאכותית, שכאן המחשבים והמכונות יחליפו את כל מי שעושה עבודה רוטינית, כלומר עבודה שחוזרת על עצמה בלי יותר מדי יצירתיות. אם אתה רואה חשבון שרק עושה את אותה עבודה שוב ושוב ושוב, תהיה מוכן שיחליפו אותך. אם אתה פרליג, אם אתה עוזר משפטי, אז אותו הדבר. עכשיו, מה תהיה ההשפעה של הקורונה? זאת שאלה אחרת, ואנחנו עדיין לא בטוחים. מה שאנחנו כן יודעים זה שהקורונה, נגיף הקורונה החדש, עומד לגרום למיתון כלכלי. זה די ברור. מה זה מיתון? לפי מה שאתה מדבר, מיתון עמוק מאוד. נכון מאוד, ואנחנו רואים אותו כבר עכשיו בארצות הברית, ביורוזון, ומתחיל גם באפריקה. אבל אתה הפתעת אותי, נדמה לי שאתה גם אמרת, אתה מסתובב בארצות הברית, שבניגוד למה שחושבים פה בישראל, המצב של טראמפ לא כזה גרוע. לא, תראה, כן ולא. כלומר, כן, כולם מתלוננים שהוא לא התמודד היטב עם המשבר הזה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל מה שאנחנו רואים זה שעדיין יש לו קהל מעריצים מאוד מאוד חזק, אף אחד לא באמת, כמעט מעטים מאוד מתוך האנשים שלו מנסים לצאת כנגדו, וטראמפ עצמו מנצל את המשבר בצורה יפהפייה. אתה יודע, אני מסתכל על זה מהצד וזה מדהים לראות. תסביר, מה זה אומר? אז אני אסביר, הוא בעצם הבין שהדרך הכי טובה שלו בעצם להישאר בשלטון לעוד 4 שנים, היא להטות את האשמה על מי? על הפינים. אז אתה רואה שבמקום שהוא יגיד קורונה ויירוס בנאומים שלו, הוא מחפש ככה בשרתי וכותב את הצ'ייניז ויירוס, כן. הוא כבר עכשיו מנסה לשלוח את האשמה לסין, ואגב, אף אחד כאן לא ילד טוב סלבן. סין בתורה מנסה לשחרר את קונספירציות ומידע כוזב, שגורם לאנשים בשטח שלה ואצל רוסיה ובאיראן להאמין שהנגיף הוא בעצם המצאה של ארצות הברית. הוא נשק ביולוגי שיצא משליטה של ארצות הברית, אבל האיראנים גם טוענים שזה נשק כמובן של הישראלים הציונים שהנדסו אותו במיוחד כנגד איראן. אז כולם משחקים בקקה, אם תסלח לי, כולם משחקים בלהטיח האשמות זה על זה, ותשמע, בתקופה כל כך קשה של משבר, אנשים הולכים בעקבות הרגשות, בעקבות הכעס, בעקבות הפחד. לדעתי לטראמפ יש סיכוי די טוב להישאר לעוד 4 שנים. רועי צזנה, תודה רבה לך. חברים, באולפן, תגובה לדברים ששמענו. בואי נתחיל איתך, יהודית. כן, אני חושבת שהכל נמצא, בעצם לא הייתה מלחמה, לא נהרסו תשתיות, לא נהרסו דברים. הפחד, העניין הוא תודעתי. זאת אומרת, אנשים יחזרו ולא יחזרו למותרות, ולא יחזרו למה שהם היו רגילים, כי אולי סוף העולם יגיע, כי ראינו שהוא יכול להגיע בקלות. אז מלא ענפים שעליהם, ענפים שאלפי אנשים יושבים עליהם, אם הוא, לא יודעת מה הוא מדבר, אבל נראה לי שכן, תיירות, יהלומים, כל מיני ענפים שהם מותרות. יהלומים? תפטרי על יהלומים? בעלי יהלומן, ואני לא יודעת אם יהיה לו לאן לחזור, באמת אני אומרת לך, הבורסה בשיתוק מוחלט. שיתוק? באמת? שיתוק מוחלט, מוחלט. כבר חודש? אני שתי הערות ברשותך בהקשר הזה של הצופה פני העתיד. ראשית, דוגמה אחת מוחשית להצלחה של ממשלת ישראל ועומד בראשה בצמצום התחלואה ובהצלת חיי אדם, דוגמה הכי קלאסית, שוודיה. שוודיה, יש אותו מספר חולים, פי 10 הרוגים. מתים, רגע, וגם מה הייתה האסטרטגיה שלהם? אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר, חיים כרגיל. יש לי גם קרובי משפחה מצד חמותי שם, וזה באמת ככה. המשיכו לחיות כאילו אין דבר, זה תשבחות לממשלה ולעומד בראשה. מסכים, חד משמעית. הערה שנייה, ואתמול גם הבנתי שככה יש הנחיה עכשיו, לא מדברים יותר על אסטרטגיית יציאה. יש אסטרטגיה חיים בצל הקורונה. קוראים לזה אסטרטגיה של התמודדות. העניין הוא אמיתי, משום שבאמת זה יהיה פה בשנה הקרובה, ופשוט גם כשהמשק יתחיל לחזור לעצמו, מה שהיה אתמול לא ישוב, וזה לא רק המסכות במרחב הציבורי, לא יהיו התקהלויות ואספויות גדולות, ואירועים גדולים, ולא אירועי ספורט גדולים, פשוט המינימום ההכרחי, אמרה בצדק, המינימום הקיומי יבוא הרבה לפני כל המותרות וכל התרבות. העורך טסטר הורג אותי. חברים, אנחנו נמשיך אחרי הפרסומות. אל תלכו לשום מקום. נכון, אנשים ימותו מפחד ללכת לאיזה... עכשיו לסיפור מרגש, איגור רובין, ערב טוב לך.
ערב טוב, ערב מצוין. בוא תספר לנו את הסיפור שלך, זה סיפור שהיכה גלים, עם אפי אנד, הילד הגיע, בוא תספר לנו מה קרה. זה סיפור ארוך, אבל אם לספר אותו בקצרה, ילד שלי אמור לטוס ביום ראשון בטיסה ממינסק לתל אביב. כן. וביום שבת, כמו שאתם יודעים, נכנס חוק חדש שכל ישראלים ששבים מחול צריכים להיכנס למלונית. אז זה לא ממש ידעתי מה לעשות עם הילד, כי הוא בן 6, והוא בדרך כלל מגיע לבד, טס עם מלווה, שמלווה משיב אותו במטוס ופוגש אותו גם מהמטוס חזרה. אז יצא ככה במקרה שגיסי ראה טלפון של שר התחבורה שלנו, בצלאל, פוסטים בפייסבוק, העביר לי את המספר שלו, ואומר, תתקשר אליו, תבדוק מה עושים עם הילד. אני ככה צחקתי לו בציניות שהיה מביא לי מספר של ביבי, הייתי מתקשר לביבי. אבל בכל זאת, ביום שבת התקשרתי לבצלאל, בשעה 11 בלילה, הוא ענה לי, התנה אותי למשרד הביטחון, לבחור בשם איתי, הרשקוביץ', סליחה. יום למחרת איתי סידר לי את כל האישורים כדי שילד ייכנס לבידוד ביתי. איתי עובד עם בנט, אני מבין. הוא עובד עם בנט, איתי? כן, כן, זה איתי. הוא, כן, עובד עם בנט. והכל היה, מה שנקרא, מסודר. ועד שהילד הגיע לשדה תעופה במינסק, שזה בבלרוס, כן? וחברת תעופה לא הסכימה לתת לילד לעלות על הטיסה, מאחר וחששה מהחוקים החדשים של בידוד. כן. עכשיו, 25 דקות לפני ההמראה, כשחברת תעופה סירבה בסוף לקחת את הילד לטיסה, התקשרתי לאיתי, ומעין ברירה, מה שנקרא, באמת בידיים רועדות, ביקשתי שיעזור לי. אמרתי לו, הסיכוי היחיד שילד יעלה לטיסה, זה אם הוא יתקשר לשגריר ישראל במינסק, שגריר התקשר למנכ״ל של חברת תעופה, מנכ״ל של חברת תעופה התקשר לדלפק, ויסכימו לעלות את הילד על טיסה. איתי, עם כל הכבוד, השיב לי בחיוב, אני מתאפל, וכעבור 8 דקות חזר אליי, ואמר, הילד שלך עולה על טיסה. ילד עולה על טיסה, אמרתי לי, איתי, איתי, אבל עוד 15 דקות טיסה צריכה להמריא. הוא משיב לי, הטיסה בלי ילד שלך, לא תמריא, אל תדאג. האמת יפה מאוד. כן. יהודית, אתה רוצה להגיד משהו? תורה טובה לאזרח הקטן, אני חושבת, שפותחים לך דלתות, ופתאום יש איזשהו מענה בדרגים הגבוהים לדברים כאלה אנושיים. דניאל שומע אותנו, איגור? הוא נראה מבסוט אגב, לגמרי. אבל דניאל מכיר את הסיפור. דניאל, אתה שומע אותנו? כן. כן. אתה שמח שהגע? קודם כל, איך היה לנסוע לבד באמת, טסלר שואל, לפני שאני אשאל את השאלה הבאה? הוא לא מדבר עברית, אז יהיה לו קשה לענות לך. אז תענה אתה. הוא עושה את זה כל הזמן. הוא אחד לחודשיים בערך, טס מגיל 5, עם מלווה. הוא עושה את זה בכיף, בהבנה. וזה כבר חלק מהשגרה בשבילו. תשמע, מה נגיד לכם? אפי אנד, מה שנקרא, אנחנו מאוד שמחים על הסוף הזה. ותשמרו על עצמכם. תודה רבה לכם, תודה. להתראות. להתראות. אני יכול לומר מילה טובה לבצלאל סמוטריץ', לא רק על המקרה הזה. אני שמתי לב שמאז שהוא בתפקיד, הוא עונה לאנשים בוואטסאפ ובמסרונים, באופן ישיר ומטפל בבעיות שמגיעות אליו, לא דרך כל המטה והעוזרים, וזה כל הכבוד לו. טוב, אז דיברתם על פוליטי, באמת האמת שכל הכבוד פה לסמוטריץ' וגם לבנט, העוזר שלו עזר. ככה זה צריך להיות, לצערי הרב, בכל מה שקשור לעצמאים. אני אומר לכם כעצמאי שהיה ממשלת ישראל, בעיניי, רק עושה הכל כדי להכביד פה על העצמאים, דופקת אותם, בירוקרטיה, סחבת, תקנות. יום אחד נקדיש לזה תוכנית, סיפורים. יש פה הזדמנות באמת לעשות שינוי אמיתי בהתייחסות לעצמאים, ליזמים, שמושכים פה את הקטר הכלכלי. ערב טוב לדניאל רות אבנרי, כתבת ועורכת בישראל היום. היי, ערב טוב, מה שלומך? ספרי לי את מה שלומנו, יש ממשלה, אין ממשלה, יש בחירות, אני כבר לא יודע איך קוראים לי. תשמע, האמת שאחרי ששמעתי איך בשמונה דקות מטפלים פה בעניינים במדינה, זה רק מראה... כשרוצים לתקתק את זה אפשר. אוח, וואו, זה כל כך מדויק. כשרוצים אפשר הכל, ובשמונה דקות אפילו פחות. אז באמת, סיפור מקסים ומרגש. ממש שמעתי ככה על הקו, נורא התרגשתי. אני גם נורא התרגשתי, לא ראו את זה אומנם, אבל אני התרגשתי מאוד.
אני פשוט עשיתי את עצמי קשוח. גם יוסי איתו מאוד התרגש. יהודית פחות. אנחנו יודעים שאתה מאוד רגיש בפנים, גם אם אתה נראה קשוח בחוץ. הופה. הוא סיפר שכך אנחנו מעריכים אותך לטובה מאוד. תודה. בכיף, ותראה, מה שקצת פחות, מה שגם רגיש, זה בעצם השיחות שממשיכות להתנהל, כמובן, בין צוותי המסע ומתן של הליכוד לבין כחול לבן. הפתיח שלך היה כל כך מדויק, כן קורה, לא קורה, מה קורה, הכל שם ברדק. בוא נעשה טיפה סדר בעניינים. בשורה התחתונה, הדברים בידיים של נתניהו, כלומר, בכחול לבן מרגישים שהם הלכו עד למקום מסוים שהם כבר לא יכולים לתת מעבר, כל דבר שיתנו מעבר, יוותרו מעבר. אני אגיד את זה במילים הכי פשוטות, בתרגום חופשי שלי, פשוט יראו כהשפלה, והם לא מוכנים לזה. רגע, דניאל, מה ההשפלה? הם מקבלים מספר שרים כמעט כמו חברי הכנסת, הם מקבלים ממשלה, הם מקבלים הכל. תשמעי, זה לא השפלה. בדיוק, אנשך, רגע, תן לי, ככה טוענים שם, בדיוק. עכשיו, כשאני באה עם השאלה הזאת אליהם, בדיוק מה שאתה אומר פה, ממש הרמת לי להנחתה, אבל אתם תשמעו, אתם מקבלים ממשלה פריטטית, ממש על לא על אותו מספר מנדט, נכון, שוויונית, לא על אותו מספר מנדטים, לא על אותם תנאי פתיחה, כאילו מה אתם רוצים יותר מעבר, כאילו יותר טוב מזה כבר לא יהיה לכם, כבר לא יהיה לכם, באמת לא יהיה לכם. אז הם כל הזמן חוזרים וטוענים שבשבוע שעבר כבר היו הסכמים שהודפסו בארבעה עתקים, וכבר נתניהו בא לחתום וגנץ בא לחתום והכל היה סגור, ונתניהו חזר בו אחורה. הם רוצים לחזור לאותם ההסכמים ולקבל בדיוק את אותם ההסכמים, ולא מוכנים לסגת משום דבר שם. ואני אוסיף לזה שבשעתיים האחרונות מכנס גנץ את חברי הסיעה של כחול לבן ואומר להם, שוב, בתרגום חופשי שלי, אבל מאוד מדויק לתוכן הדברים, אם עד יום שני לא תוקם ממשלה, לא ניכנס לאחדות, אנחנו נלך ובעצם נקדם בכנסת את החוקים נגד נתניהו. תגידי, מה, זה סיציליה פה? אני לא מבין. אם הוא יקבל מה שהוא רוצה, אז נתניהו ראוי ואני יושב איתו ואני אעשה איתו הממשלה. אם הוא לא יקבל, אז אני עושה חוקים נגדו, כי זה לא ראוי לשם. מה הולך פה, תגידי לי? אתה מבין, מצד שני, כשמנסה בני גנץ כל השבוע האחרון, כמה שפחות להגיד דברים רעים על נתניהו, אז הוא מרגיש מסביב שהוא מקבל איזושהי ביקורת על זה שהוא חלש. ולכן היום בחר לצאת בעקיפין, באיום הזה, שבעצם הוא בא לחברי העשייה שלו, אומר להם את מה שאומר להם, והמסר הזה נשמע החוצה, ללא נאמר ישירות לנתניהו, הוא חושב שהדבר הזה אולי איך לעבוד. דבר נוסף שאני מוכרחה לספר לך, כל פעם שמגיע נתניהו ומזמין באופן תקשורתי את בני גנץ לפגישה, אז בני גנץ אומר לסובביו, אני לא מוכן להגיע לפגישה הזאת, אני לא מוזמן דרך התקשורת, אני אגיע לה רק אם תהיה התקדמות מאוד גדולה במסע ומתן. ונחש מה קורה שעה לאחר מכן. מה קורה? מגיע בענק, מבלי שום התקדמות ובלי שום דבר, מתייצב ומחכה לראות אולי בעצם זה יקרה, אולי בעצם זה יתפתח. הפרצופים שם, גם בכחול לבן וגם אני מרגישה קצת בליכוד, מתחילים לרדת. אם היה לנו בתחילת השבוע איזושהי מחשבה שאולי תוקם פה בממשלה השבוע, אז בוא נגיד שזה מרגיש קצת פחות. מצד שני, הבחירות הרביעיות זה משהו שאנשים לא היו רוצים להיכנס אליו. את שוכחת שיש עוד אפשרות. מה? האפשרות של לפיד, של ההקפאה? לא, אפשרות של ממשלה צרה. אפשרות של ממשלה צרה? תשמע, הכל, אתה יודע, הכל פתוח. תן טובר אנטי ליצובר, אבל אני חושבת never say never, את יודעת. כן, גם never say ever, אתה יודע. אבל אני לא חושבת שבני גנץ הלך כל כך רחוק, נפרד מהשותפים שלו, יצר כאוס מאוד רציני אצל הרבה בוחרים, ובסוף יישב מחוץ לממשלה. אם הוא יעשה כזה דבר, זה יהיה באמת, באמת לא חכם, ואני מתקשה להאמין שזה משהו שהוא היה רוצה לעשות בסופו של דבר, לשבת בחוץ, ואני מניחה שהוא יצטרך לעשות את עוד קבצ' הקטן הזה בשביל שזה יקרה, אבל זה מאוד מאוד קשה לו בשלב הזה. דבר נוסף שאני יכולה לומר לך, וזה בטח גם אתה יודע, בני גנץ ידוע כאדם שמקבל החלטות בצורה מאוד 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 איטית. אני אזכר לך שגם פעם אחרונה הוא יכל להיכנס לממשלה ולא רצה, וכל פעם כל דבר נהיית איזושהי סחבת, וכל דבר זה לחשוב, וכל דבר זה לראות, וזה בסדר לחשוב, אבל הוא בעצמו אומר כל הזמן עת חירום וזמן חירום, וצריך ממשלת אחדות וממשלת חירום, ולפעמים גם המחשבות שלו הלא מוכנות לזוז לשום מקום, והממתינות גם מעקפות. טוב, תני לנו הימור שלך, דניאל.
וואו, אני רוצה להגיד לך שאני כל כך מפחדת כבר לאמר, אם יש משהו שלמדתי, שלמדתי במקצוע הזה שאסור לאמר. תראה, הבטן אומרת לי, הלב אומר לי, קדימה לאחדות וזה יקרה ואין מה לעשות, אבל אני, ממה שאני רואה היום, חזרנו אחורה בשבועיים. פשוט חזרנו אחורה בשבועיים. דניאל, תקני אותי אם אני טועה. אני הבנתי שגנץ חזר בו מהסכמתו לחתום על הסעיף בהסכם הקואליציוני, שאם בגץ יפסול את נתניהו מלהרכיב ממשלה, הולכים מיד לבחירות, משום שאמרו לו אנשי יש עתיד וכולי, אמרו לו שאתה עושה פה מהלכים, עוקפי בגץ, מה את יודעת על זה? תראה, זה חצי מדויק. מה שקורה זה שבני גנץ, בדיוק, הוא לא היה מוכן לחתום על דברים שהם ישרתו אחר כך את נתניהו, מבחינת... אבל זה לא אחר כך, דניאל. אבל זה לא משהו שהוא חזר בו, כאילו, זה לא משהו שלא היה איזה שינוי. השינויים קרו מהכיוון של נתניהו, ממה שאני מצליחה להבין. בני גנץ לא חזר בו בשום דבר, להפך. דניאל, רות אבנר. רות אבנרי. רות אבנרי. מה אני אעשה? אין לי את המשקפיים. תודה רבה לך. תודה רבה לך, סימון. חג שמח כבר לשעבר, אבל עכשיו אני אומרת... יאללה, חג שמח לשעבר, מה שנקרא. ועכשיו לדמות מיוחדת על רקע הקורונה שפרצה לעולמנו, עם אמירות קצת שונות מהרגיל. ערב טוב לפרופסור יום לס, לשעבר מנכ"ל משרד הבריאות. שלום, ערב טוב לך. מה שלומך? אני רגוע מאוד. יפה, אם אתה רגוע, אנחנו רגועים. עדיין, מה אתה אומר? בסך הכל שפעת עם יחסי ציבור? אני מרגיש את הנימה הקטנה של לגלוג. לא, לא, אבל, אני באמת שואל, אני לא יודע. אבל המשפט הוא נכון. מעולם לא הייתה מגפה עם רשתות חברתיות ותקשורת בעוצמה הזאת. אבל אני שוב אומר כבר חודשיים, הרי אני לא אדם צעיר, בימי חיי... היו גלים של תמותה וגלים של מגפות, שפעת, אפילו היה להם שמות, שפעת אסיאתית, שפעת הונג קונג, שפעת שלפני 3 שנים הייתה במערב אירופה, וגלי התמותה בשפעות ובמגפות האלה היו גדולים יותר, ממה שאנחנו רואים היום, כאשר היום המגפה דועכת. אז מה, איך אתה מסביר את זה? כי אנשים אומרים עליך שאתה פשוט לא מוכן לקבל את הנתונים. יש כבר 10,000 הרוגים, 10,000 חולים. מה אמרת? הרוגים אנחנו מתים. במלחמת יום הכיפורים? יש פה מגפה, כל העולם מתגייס למלחמה בפנדמיה הזאת, לא אני קראתי לה ככה. אתה אומר, חברים, יחסי ציבור. זה מתים, אנשים לא, מתו. לא, זה אתה אומר, כי אני ממשיך בהמשך, שלמשל, אני אתן לך מספרים, כי האנשים שמדברים עליי, הם לא מכירים את המספרים. הם מכירים אותי, חלקם בעד, חלקם נגד, אבל אני מכיר את המספרים. אני אתן לך, אם זה מעניין, אני יודע שזה נורא משמן. לא, תן, בבקשה. אז בבקשה, תראה, הייתה דבר שנקרא שפעת אסיאתית, 1,000,000 אנשים מתו בעולם, בארצות הברית מתו 100,000. הייתה אחרי זה, 10 שנים אחרי זה, שפעת שקראו לה הונג קונג, 1,100,000 אנשים מתו בעולם, בארצות הברית מתו 100,000. כמה מתו בקורונה? אתה יודע? כמה מתו? אתה אמרת, לא, מתו 130,000. קצת יותר מ-100, כן, יותר מ-100,000. נו, תגיד לי, אנחנו במיוחד יהודים, עזוב יהודים בני אדם, אנחנו לא מצווים לנסות למנוע כל נפטר ומת? 100%. כל אדם זה עולם ומלואו, וכל המציל, ומי כמוני רופא, מסכים עם כל... אבל, בואו נסתכל על מסביב. הממשלה הכניסה אותנו... לאבטלה שלא הייתה כמוה. אבטלה שמצילה חיי אדם. כן, אבל שים לב, אבטלה זה תמותה. אם תקרא את הספרות, הרי העולם מתעניין בזה, יש ספרות עצומה שמראה שאבטלה זה תמותה. ואתה גם יכול להבין למה. ומי ימות באבטלה הזאת, הרבה יותר ימותו מאשר בקורונה, שהיא מחלה דמוית שפעת,
הרבה יותר, אני אומר לך את זה באחריות. אני מבין מה שאתה אומר, אני רוצה ללכת איתך הלאה, אז נפקיר את הסכמים תמורת שיפור הכלכלה? מה אתה מציע? מה שאני מציע זה דבר מאוד פשוט. ביום ראשון, לבוא עם תוכנית אמיתית להגן על בתי האבות. שמה יש בעיה. מוסכם, נדמה לי שראש הממשלה מינה רפרנט מיוחד, את פרופסור גמזו, נדמה לי, אחראי על זה. אבל גמזו ידידי היה צריך להתמנות לפני חודשיים וחצי. הלאה, בסדר, מה עוד? הנקודה ברורה. הנקודה ברורה, אתה פותח את הכל? נקודה שנייה, להגן על הצוות הרפואי ולתת לו את התנאים הכי טובים. אני חושב שזה נעשה כבר. ולהצדיע להם בוקר, צהריים וערב, ולא רק בבתי החולים. מקובל. גם במוסדות הסיעוד שהם עושים שם עבודת קודש. זה נקודה שנייה. נקודה שלישית, באופן, אני מדבר על יום ראשון, באופן וולונטרי, כל אדם בקבוצת הסיכון, מעל גיל 65, שידאג לשמור על נפשו. וולונטרי, בשבדיה היה וולונטרי, הם אותו מספר חולים כמו בישראל, פי 10 מתים. בוא אני אתקן אותך, ואם יש לך זמן אני גם אסביר לך את הטעות. כן. קודם כל זה פי 8 מתים. בישראל מתו 130, בשוודיה מתו 1,020. כמעט פי 10. פרופסור לב, אתה כמעט פי 10. מספר נדבקים סביב 12,000. אני זורם איתך, אבל אני רוצה להסביר לך. זרום איתי, יצלנו 900 נפשות. כן, אבל אני רוצה להסביר לך שבישראל מתים כל שנה, אנחנו מדינות באותו גודל בערך, 10 מיליון, אנחנו קצת פחות מיליון, הם קצת יותר, אותו גודל. אתה יודע מה, אני מבין לאן אתה הולך, אני רוצה לשאול אותך, אז בר סימנטו ופרופסור טדצקי הם אנשים היסטריים. אבסולוטלי, כמו שאומרים באנגלית. אבסולוטלי. והם הולכים עם מומחים היסטריים אקספוננציאליים, שמפריחים לאוויר מספרים שלא היו ולא נבראו, ועורבה פרה. פרופסור לס, אני חייב, אני חייב לסיים איתך, רק תגיד לי, מה דעתך על הדמות שלך בארץ נהדרת? תשמע, הנכדים שלי מתים על זה. יאללה, שיהיה לך ערב טוב, מעניין מאוד לשמוע אותך גם, אנחנו נמשיך לראיין אותך. תודה רבה לך. רק בריאות, רק בריאות. רק בריאות לכולנו, לכל עם ישראל ולכולם. יוסי פוקס, עורך דין, תודה רבה לך. דודו אלצמן, למה לא נכנסת פנימה? חבל. אנחנו תכף נחזור, פרסומות. הצטרף לנו פה לאולפן קובי פינקלר, כתב צבעים, מה נשמע? טוב. אבל אנחנו נתחיל קודם יוסף פתאל, מנכ"ל לשכת תיירות הנכנסת לישראל, ערב טוב לך? שלום, ערב טוב. מה שלומנו? מדרדרים. תגידי, יש לאן להידרדר? פשוט אין מטוסים בשמיים. מה עושים בכזה מצב? קודם כל, מטוסים מתחילים לחזור, החברות אפילו אמריקאיות כבר הציבו טיסות למאי. כרגע באמת עברנו מה שנקרא מ-100 ל-0 כמו כולם. רגע, למה דווקא רק חברות אמריקאיות? זה קשור ליחסים המיוחדים בין טראמפ לנתניהו? כי גם לא סגרנו את המדינה כלפי ארצות הברית בהתחלה. לא, הם מאיצים את החזרה לשגרה יותר מכל מדינה אחרת, כמו שאתה יודע, גם במחירים יותר גבוהים. סך הכל, חברות התעופה, אם הם לא יחזרו ממש בקרוב לטוס, הם יותר לא יוכלו לטוס. הם נמצאים בבור מאוד עמוק, וזה גוף שהוא חייב להיות בתנועה ובחיות עסקית, אחרת הוא פשוט לא יכול להתקיים. וגם, אומנם יש סגר, אבל יש גם תנועה של סחורות, עסקים צריכים לזוז בסך הכל הכללי. אני לפחות בעריך, גם ככה היום אמרתי לוועדת הכספים בכנסת, החזרה תהיה הרבה יותר מהירה ממה שרוב האנשים צופים. אני רוצה להבין משהו, אוקיי, המחירים ירדו או יעלו? המחירים יעלו, אין בכלל באיזה ספק בשלב הראשון. יהיו פחות מטוסים, פחות חברות תעופה פעילות, כחלק פשוט ייפלו.
גם התפעול יהיה יותר יקר. הטיסות למשל של דלטה, שהיא הודיעה על החזרה שלהם לארץ, היא הודיעה שהיא תטיס אותם רק עם 50% תפוסה, כדי שיהיה רווח בין האנשים, והדבר הזה בהכרח יהיה יקר. גם יהיה פרופיל שירות אחר, חברות התעופה יצטרכו להבטיח שבאמת לפני טיסה עושים איזשהו ניקיון ומחתים אותו. בסוף שבוע האחרון אגב היה ניסוי מעניין שהצליח באמירויות, הם עשו בדיקות קורונה בשדה התעופה, קיבלו תוצאות תוך 10 דקות, מי שבריא עלה למטוס, מי שלא בריא לא עלה, וככה יצרו סביבה בטוחה. גם בתי המלון, אפילו בארץ, כבר התחילו ליצור פרופילים של ניקוי וחיטוי בחדרים כשמתחלפים אורחים. אני חושב שאם חושבים על זה במחשבה נוספת, כשאתה תצטרך להחליט אם אתה רוצה לעלות על מטוס, ושם הפרופיל יהיה מאוד הדוק לגבי הניקיון, או לעלות לאוטובוס צפוף, קו 4, 5, או כל רכבת תחתית בעולם, אני חושב שאנשים יעדיפו לעלות על אוטובוסים. סליחה, על מטוסים. אוקיי, עכשיו תגידי, מה בנוגע למצב החברה הלאומית אל על? מה הולך לקרות איתה? תראו, פה זה באמת היה דיון היום בוועדת כספים. נתנו להם הלוואה בתנאים מאוד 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 קשים. אני אמרתי היום בוועדה, חברות התעופה האחרות קיבלו סכומים אדירים שיאפשרו להם כמעט לטרוף את השוק הישראלי ובטח את החברות הישראליות. אנחנו חושבים שצריך להיות כמובן מיזוג בין שלושת החברות, אין מקום לשלושתם. מצד שני יש חשיבות אסטרטגית לקיום של חברת תעופה לאומית, כל המדינות עושות את זה, אנחנו רואים איזה סכומים הם משקיעים. אני חושב שלחברות הישראליות יהיה מאוד מאוד קשה להתחרות מול החברות הבינלאומיות שיגיעו לכאן כאשר הממשלות שלהם תומכות בהם הרבה יותר. מזרימות כסף ממש, לא מלוות בתנאים קשים כמו בישראל. אתה פסימי בסך הכל לכל הסיפור הזה? לא, אנשים לא יוצאים לחופשה בזום. עדיין נרגעים, אני חושב, בסביבות 10,000 תיירים בשנה, רק מזה שהם נסים להצטלם באופן כזה שזה יעלה לרשתות החברתיות באופן מוצלח. גם היום, אם תחשוב רגע עלינו, אם לא היו מחסומים, לא הייתה משטרה וכל התקנות, הרחובות היו מלאים להחתי. הטבע האנושי הוא, אנחנו חברתיים, אנחנו רוצים לפגוש אנשים, לשתף, אני לא חושב שזה יוכל לקרות בזום. הבדיקות הם אלה שהעיצו את החזרה על התיירות, לא החיסון, מכיוון שבנוסף לדרכון שלך, אני חושב שאלינו גם איזשהו דרכון בריאותי, שאנחנו נוכל לזהות בכניסה למדינות, ונראה שאנחנו לא חולים במחלה, ונוכל להיכנס ולנוח חופשי. הדבר הזה יהפוך להיות מהר מאוד סטנדרט, מכיוון שיש כוחות כלכליים אדירים שמקדמים את זה כבר עכשיו. ואתה תראה שבשדה התעופה, עוד לפני שתכנס לטרמינל, לוקחים לך דוגמה, אתה תקבל לאפליקציה לך איזושהי הודעה, שאיתה אתה תוכל או להיכנס למטוס או לחזור הביתה. יוסי פתאל, מנכ"ל לשכת תיירות הנכנסת לישראל, תודה רבה לך. וואו. תודה לך. קובי פינג, מה וואו? הוא אמר שתוך 10 דקות, אנשים לפני שהם עלו על המטוס, הם עשו בדיקת קורונה, מי שהיה נקי 10 דקות העלו אותו, מי שלא, השאירו אותו. מדהים. מה זה, זה בשורה שאנחנו כולנו מחכים לה. עכשיו תשאת אומרת, וואו, על זה שהטיסות חוזרות מארצות הברית לישראל כבר במאי. זה אנחנו מדברים על עוד שבועיים. כן. ערב טוב. אולי אם אנשים ירצו לנסוע. קובי פינקלר. תראו את הכפפה שלו, תראו. תרים את היד. הנה, ככה צריך לשמוע. מה זה עושה הכפפה? אתה נוגע בפנים עם הכפפה? אני אגיד לך, כל הזמן, הנה, אני מוריד את השם. בשידור חי אני מוריד את השם. לא, אתה יכול להשאיר, אני אין לי בעיה עם זה, מצידי. בסדר, הכל טוב. חושב שיש לך כפפה מתחת לכפפה. הכל טוב, לא בסדר. פשוט באתי מבחוץ עם כל מיני דברים. אל תסתכל על ה... טוב, תראה, יש לי 2 ילדים חיילים, מה שאני מרגיש מהם, צהל חוזר לשגרה. נכון או לא נכון? כן, צהל לא חוזר לשגרה, צהל חוזר להתמודדות לצד הקורונה. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל ביום ראשון בבוקר מאפסים את צהל, עושים ריסטארט לכל צהל, כל החיילים שהיו ב-40 יום האחרונים, יש כאלה שגם היו ב-45 ימים האחרונים, בבסיסים שלהם, במתקנים שלהם, במפקדות שלהם, כולם ביום ראשון חוזרים הביתה ל3-4 ימים. אוקיי. אבל כמו לכל סוכריה יש לה גם את העטיפה שלה, אבל כאשר הם יחזרו לבסיס, הם יחזרו לסוג של בידוד. כלומר, הם ילכו לשטח, לתנאי שדה, אם לדוגמה ניקח חיילים שנמצאים בשבטה, אז מה שהם יעשו, הם ילכו עכשיו עם אוהל סיירים, יצאו למטווחים ולמתקנים שם בחוץ, מחוץ לבסיס, כדי לשמור על החיילים האחרים. כדי כך שגם אם יהיו כאלה שנדבקו או ידבקו, אנחנו מדברים כרגע הערב הזה על 170, כ-170 חיילים בצהל שנדבקו בקורונה, רובם נמצאים ב...
כפר הנופש באשקלון. אם התוכנית הזאת של צה"ל תצא לפועל, אז יתחילו לחשוב רק על המסגרת החדשה, וזאת המסגרת. אוקיי, צה"ל במגזר הערבי. פועל ב-48 שעות בצורה מאוד יסודית, עם תאום של כל היקלרים, יחידות הקישור לשטח. מה זה אומר? זאת אומרת שמגיעים לכפרים, חילקו 90 אלף מנות, אגב, רק שגדל... איפה? בגליל? איפה? בגליל ובמשולש, בוודי ערה, אני לא אוהב להגיד את המשולש, אבל בסדר, אוקיי. את המילים הללו. רק כדי לסבר את העין ואת האוזן של הצופים שלנו, צהל חילק למין תחילת הקורונה 2 מיליון מנות, חבילות מזון. על חשבון מערכת הביטחון? על חשבון, אני ואתה, כולנו יחד. תגיד לי, התושבים של ואדי ערה רואים את חיילי צהל נכנסים, איך הם מגיבים? אז זהו, אז יש לנו שני סוגים. חלק אחד שמתואם לחלוטין, אותו דבר גם בכפרים הדרוזים. עיקר הפעילות כרגע, ממש בשעה הזאת, 7:10, היא בכפר עין אל אסד, ומסביב לכפר שמה הזה... שמה מציעים לעשות סגר, אני מבין שיש בעיה. נכון, שמה יש בעיה, כי רואים שכמות כן. ההידבקות שם היא מהירה מאוד. חיילי צהל נכנסו פנימה בתיאום עם כולם, אפילו דיברו איתם, מביאים להם מזון עד לפתח הבית. היו כמה מקרים שהשליטים של הכפר, כך הם קוראים לעצמם, לא רואים את זה בעין יפה, כיוון, ואני אספר לך סיפור מדהים פה עוד 5 שניות, אומרים שזה יכול להדביק אותם. למה? וזה הסיפור של 5 שניות. בחברה הדרוזית, בחברה הערבית, טוענים שמי שנדבק בקורונה, זה מגיפה מעלה, ואם השלטון הוא זה שמביא אותו, אסור יהיה לקרובי משפחתו אפילו להיפרד ממנו, אם חלילה ימות. ולכן לא מתקרבים לכך. רוב המקומות חיילי צהל מתקבלים באהבה גדולה. מה קורה בירושלים כאן לידינו עכשיו? למשל, הכניסו כאן 14 פלוגות חדשות נוספות של פיקוד העורף. אנחנו מדברים על 18 אלף חיילים שפועלים באזורים השונים. 90 אלף מנות חילקו כאן בירושלים, והם... צהל נכנס לעניינים, הוא בעצמו, צהל שומר על הפרדה בעצמו? הוא שומר, חוץ מאשר בלילה, אירוע מאוד מבזה שהיה בבת אחד, אירוע שהיה גם במתקנים נוספים בסיפורו של המימונה, המפקד שם הילך הביתה, דיברנו כן? לפני כמה דקות. מה, בבת אחד? לא, סיפרנו, דיברנו כאן על סיפור של בת אחד לפני כמה ימים, על החתונה המעורבת והמשותפת שהייתה עם הכבוד של המשתתפים שלא הייתה לפי ההנחיות, אבל גם הלילה הזה, מסיבת מימונה גדולה מאוד שלא הייתה צריכה טוב, להיות. טוב, על ירושלים אני תוכל לדבר עליך, אתה רוצה להגיד לנו עוד משהו לגבי הפעילות של צהל? כן, צהל פועל, ראית בסוף השבוע, שלפי הפרסומים הזרים, צהל ממשיך לפעול גם בסוריה. כלומר, מה ש... חיסלו איזה... לא, חיסלו, הם הצליחו לברוח, ולא הצליחו לברוח. מה שצהל פועל הרבה מאוד מול הרשות הפלסטינאית, הרבה מאוד מול הרשות הפלסטינאית, מסייע כדי שבסופו של דבר זה לא יגיע אלינו, כי אין לה הקורונה הזאת גבולות, וגם לעזה, אבל את זה נשאיר. קובי פינקלר, פרשן צבאי, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות. עופר ברקוביץ', ערב טוב, יושב ראש האופוזיציה בעיריית ירושלים, נשיא עמותת לב אוהב. נכון. תשמע, שם, תשמע, אליפות. וגם יושב ראש התעוררות. יושב ראש התעוררות. מה זה לב אוהב? אז לב אוהב זאת עמותה, שאני הנשיא שלה, שבעצם פועלת בשגרה... תגיד לי, המינוי לנשיא זה לכל החיים? אני מקווה שלא. אבל בוא נראה, בוא נתחיל לזוז. כי למה לא? כי צריך לזוז בעולם הזה, אבל צריך לעשות טוב. לב אוהב עושה פעילות חברתית בשכונות מוחלשות, לקדם מוביליות חברתית ומהפך ברמה של שכונות. יש לנו 7 פרויקטים ברחבי הארץ, השאיפה להגיע ל100 שכונות, מחברים גופים עסקיים לאותן שכונות מוחלשות. זיהינו בתחילת... לא, זה בכל הארץ. זיהינו בתחילת המשבר של הקורונה צרכים אדירים של משפחות שהמשבר מכניס אותם עמוק לתוך קו העוני. האלימות במשפחה עולה. אנחנו מדברים על עלייה בקריאות למשטרה, ארגוני תקיפה מינית שמקבלים הרבה יותר פניות, בין 16-20% יותר פניות. ילדים שפתאום נמצאים במצבי סיכון שהבית, שזה לא המקום הבטוח עבורם, והם לא יכולים לצאת החוצה, ועכשיו הם חוטפים מכות בתוך הבית. אנחנו מדברים על ילדים שבדרך כלל מקבלים את ארוחת הבוקר והצהריים בתוך מערכת החינוך. זה רק ירושלים, עופר? לא, זה כל מדינת ישראל, זה בעמותה. ואז יזמנו את פרויקט מכפילים מהלב. מה הוא אומר? הוא אומר, מדינת ישראל, ראש הממשלה, בנימין נתניהו, החליטו להעניק מענק של 500 ש"ח על כל ילד, וגם לאזרחים ותיקים. בלי לבדוק בעצם, אם בלי מבחן. הכנסה, חיפשו דרך להעביר את המענק בצורה הכי מהירה, אוקיי, עכשיו אנחנו אומרים, יש כאלה שצריכים ויש כאלה שצריכים יותר. אני
החלטתי לתרום את המענק שלי, להעביר אותו הלאה, מה שנקרא. גייסנו קרנות פילנטרופיות מדהימות שמכפילות את התרומה של האזרחים, פי שתיים. נדבר על קרן רשי, שותף אסטרטגי שלנו, למשפחות נזקקות, למזון, לחשמל. מי זה מנכ"ל של קרן רשי? מיכל כהן. מיכל כהן, אוקיי. קלתי אותך. כן, אתה עושה לי גם התקלות. לא, אני לא התכוונתי, סתם. אוקיי. וקרנות פילנטרופיות נוספות שמכפילות את הכסף ונותנות אותו לארגונים שמתעסקים בנוער בסיכון, בנשים מוכות. איך עכשיו הם יכולים לפעול בעצם? עכשיו כרגע הכל משותק, הכל אפשר להגיע לילדים. מה זאת אומרת? מרימים טלפונים, מבינים אם יש מצב חירום, מוציאים ילדים, מייצרים מענים בהוסטלים. יש עשרות פעולות שמתבצעות, צחי, שמחלקים סלי מזון לאוכלוסיות נזקקות. דרך רשי אנחנו בעצם בקשר עם כל העובדים הסוציאליים במדינת ישראל, ובעצם מקבלים מהם פניות, ואל מול זה מבצעים או העברות לחשבון, או מזון, או תרופות שקונים, ממש אין ספור מהלכים דרך הכסף הזה. איך מגיעים אליכם, אופר? אוקיי, אז יש, זה הדבר החשוב. או דרך הביט, נכנסים לביט, פלטפורמה מדהימה, הכפתור בצד שמאל, מכפילים מהלב, תרומה ללב אוהב שמחלקת לכל שאר הארגונים. יש כבר 2.8 מיליון שקל שהציבור ועם הקרנות, תוך 72 שעות. האופציה השנייה היא באתר GiveIL, שמפרט גם את הדברים, וגם באתר של עמותת לב אוהב. זו יוזמה שחברו אליה גם נשיאות המגזר העסקי, שקוראת לארגונים עסקיים להצטרף ולהכפיל עוד יותר את התרומה של האזרחים. הפורום הכלכלי חברתי, וויקס שפיתחו את האתר, בנק הפועלים, קבוצה To Be Friendly, הרבה מאוד שחקנים. ולוי ומיניהם גם שנרתמו. בר רפאלי כבר פרסמה, אני לא טובה האמת בשמות של סלבים, אז אני לא רוצה להגיד לך את כולם. איך לא פניתם אליי? אני לא סלב? אז הנה, עכשיו שימון הצטלם. דידי הררי מוביל את הקמפיין, והוא פרזנטור נפלא, והוא מחובר, ומחובר לאנשים, ומחובר, אנחנו מקבלים באמת, באמת המון פניות, וזה באמת הרגע לפנות לאזרחים ולהגיד, חבר'ה, בטוח שלכולנו קשה כרגע. יש כאלה שצריכים, יש כאלה שצריכים יותר, בוא נעשה את זה. יש לנו דקה לצאת לפרסאות אופר, מה קורה בירושלים? מה קורה עם השכונות החרדיות? מה הולך שם? אתה מירושלים. תראה, שוב פעם חזרו לסדר, מהבוקר עד עכשיו לא היו הוראות ברורות, שוב פעם הנתונים לא שקופים של מוקדי התחלואה, לא ברור לאנשים, נכנסו שכונות חדשות שהיו צריכים להיכנס כבר מראש, יצאה רק צפון רחביה, השכונה של משה ליאון, לא ברור למה. הופה, חבר'ה גילוי נאות, הוא באופוזיציה שלו. מה, אתה טוען שמשה ליאון דאג רק לעצמו? אני טוען שהמהלך הזה לא מנוהל כמו שצריך, יש שם שיקולים פוליטיים. בתוך העירייה בירושלים. שמע, לקח שבוע וחצי, אמרנו מראש, צריך לפעול מול מוקדי התחלואה. זה לא רק הסגר, זה לא הגבלת התנועה, זה הנושא של הגברת הבדיקות, של הוצאת מבודדים וחולים בצורה הרבה יותר אינטנסיבית. זה לא סקר, זה לא סגר סקטוריאלי, ואסור לדבר על שיח שנאה, ואני הראשון שיצא נגד מי שידבר נגד החרדים. החרדים נפגעים כתוצאה ממיעוט קיצוני שמחתים את הציבור כולו. הרבה מהציבור ממלאים אחרות. אבל ענייני. אבל צריך להיות ענייניים. אם זה במזרח ירושלים, אז אנחנו נעשה סגר בשכונה במזרח ירושלים. אם זה במערב ירושלים, ברמת שרת, נעשה את זה. אגב, השכונה שלי תחת סגר, נחלאות תחת סגר, ואני לא רואה בזה שום בעיה. אם אלה הנתונים, תפרסמו נתונים שקופים ובהירים לציבור, תבהירו מה המצב, תפעלו, אנחנו רוצים להחזיר את החיים לשגרה, את העסקים, המשק קורס, חייבים להיות נחושים איפה שיש מוקדים. רמות, חמש שכונות ביחד, החליטו על סגר. למה לא לעבוד ממוקד? למה לא להבין איפה צריך להפעיל את אותם כלים ואיפה לא? ובאמת לא עושים את זה? לא עושים את זה. כרגע רמות היא חלק מהסיפור. רגע, אני מפנה עכשיו הכתבה, כן, אופר? אופר ברקוביץ', תודה רבה לך. פרסומות, אנחנו תכף נשוב. יהודית לזרוביץ', איך היה לך? היה מצוין. תודה רבה, תודה על האירוח. יש איזו תחושה שעד פסח החזקנו מעמד כזה, וזהו, אחרי פסח זה כבר משהו צריך להשתחרר. תודה רבה גם לך. אנחנו נעבור עכשיו לכתבה של יורם כהן, שיצא לי אבניאל לפגוש משפחה מאוד מיוחדת. כולם מתנדבים בארגון מסוים. אתם תכף תראו את התמונות, זה מאוד מאוד יפה. אחרינו, ליטל שמש, משדר המרכזי. אני צריך להגיד עוד משהו? לא. שיהיה לכם ערב טוב.